תוכנית גרס פלוס של עמותת עתיד פלוס מחברת בין מנטוריות מההייטק והתעשייה, סטודנטיות ונערות בכפרי נוער, מפגישה אותם בפעם הראשונה לפעמים בחייהן עם מה זה הדבר הזה, יזמות, הייטק, חדשנות. הדבר הכי מרגש שקיבלתי זה ההרצאות, שממש אהבתי את ההרצאות כי מלמדים על ביטחון, ללמוד לעבוד בעבודת צוות ולקבל עוד דעות ורעיונות של בנות אחרות וליצור ביחד רעיון מכל הרעיונות. הדבר הכי מרגש שלמדתי על הבנות בתוכנית הזאת זה שהן רק צריכות שמישהו יאמין בהן שהן מסוגלות. הדבר הכי מרגש שלמדתי על הנערות זה שיש בהן המון סקרנות, אמפתיה, רצון לעזור לאחרים. לאורך סיור המוחות שככה ניהלנו בהתחלה, הם בעיקר דיברו על איך הם יכולות לעזור לבני נוער, איך הם יכולות לתת להם ביטחון, להעצים אותם. אז אני חושבת שהפרויקט הזה עוד נהיה רלוונטי יותר כי הוא מקנה כלים של הבנה איך להגות רעיון, איך להביא רעיון בעצם פרודקט, לאפיין אותו ולדעת איך להשתמש, שהחלק הטכנולוגי הוא באמת איך להשתמש בכלים העדכניים שיש היום. בא לי להגיד למנטוריות שאני ממש אוהבת אותם, שתודה רבה להם, שבאמת הם לימדו אותי הרבה דברים, והרגשתי שבאמת אוהבים ושאני יכולה לסמוך עליהם. התוכנית הזו היא בעצם פאזל של מספר שותפויות, ביניהן חברות הייטק, מנטוריות שבאות מהתעשייה, מלגאיות, סטודנטיות שמשתתפות בתוכנית. השותפים שלנו לדרך, התורמים שלנו, מי שבלעדיהם התוכנית לא תוכל לפעול. עבורנו כל שותף מאפשר לפתוח עוד קבוצה ולהגיע לעוד ועוד נערות ולהגדיל את האימפקט שלנו עבור הנערות ועבור הסביבה. אני מאחלת שהתוכנית הזאת תצא מגבולות כפרי הנוער ותגיע לכל הארץ. אין נערה בכל מדינת ישראל שלא תזכה מלהיות חלק מפרויקט שכזה.